השינויים במשכנתה שלנו. בתקופה האחרונה אנחנו עדים למספר מגבלות חדשות בהלוואות המשכנתה, אשר משפיעות על ענף הנדל"ן. צום, מההתחלה. משפיעות יצא לך, כמו משפיעות. השינויים במשכנתה שלנו. בתקופה האחרונה אנחנו עדים למספר מגבלות חדשות בהלוואות המשכנתה, אשר משפיעות על ענף הנדל"ן. המגבלות הבולטות הן: דבר ראשון, הגבלת סכום ההלוואה בריבית משתנה עד 5 שנים. דבר נוסף, אפשרות למימון עד 50% במקום 70%. ועוד דבר, ביטול האפשרות למימון של עד 90%. גורמים אלה בין היתר משפיעים על מגמה של ירידה מסוימת בהיקפי העסקאות בענף הנדל"ן בארץ, ולעיתים משפיעים על משקיעי נדל"ן לעבור להשקיע באמריקה או באירופה, או לחלופין באפיקי השקעה אחרים. נוסף על כך, למשפחות רבות יש מלבד המשכנתה הוצאות רבות על מחיה וכדומה, ואותן משפחות במקרים רבים לוקחים הלוואות נוספות פרט למשכנתה, אשר מקשות על תזרים המזומנים המשפחתי, ובעצם לא גומרות את החודש. מצב זה, אשר בו נוטלי המשכנתה עם מינוף גדול ועם החזר חודשי נמוך, יוצר שכבה של משפחות אשר יש להם משכנתה, אך הם מתקשים לעמוד בהחזר התשלום כבר היום, בזמן שהתא המשפחתי שלהם עוד הולך וגדל, אך המשכורת נשארת באותה רמה. יתר על כן, בשנים הבאות הריבית צפויה רק לעלות, לאחר שבשנים האחרונות אנחנו נהנים מריביות נמוכות. עובדות אלו יגרמו לכך שקרן ההלוואה, שזה הסכום שאותו אנחנו חייבים להחזיר, תגדל משמעותית, ואותן משפחות לא יעמדו בהחזר התשלומים, ויאלצו למכור את הנכס שלהם. כאן נכנס לתמונה יועץ המשכנתאות המקצועי והמנוסה, אשר יבנה לכם את תמהיל המשכנתה המתאים ביותר לצרכים האישיים שלכם. לעומת היועץ של הבנק, שרואה קודם את טובת הבנק לנגד עיניו, ויחסוך לכם עשרות ולעיתים גם מאות אלפי שקלים בסך כל החזר ההלוואה, אם לאדם שרוכש נכס להשקעה ויקבל תמהיל מדויק למטרה זו, אם לרוכש דירה למגורים, וכמובן לאדם שרוצה למחזר את המשכנתה שלו בעקבות השינויים העכשוויים שמשפיעים באופן ניכר על החזר המשכנתה שלנו, כמו ריביות נמוכות, אשר בעזרת מחזור משכנתה נכון מוזיל את ההחזר החודשי. דוגמה נוספת היא שינוי בהכנסות או הוצאות של המשפחה, עקב התרחבות וכדומה, אשר מחייבים אותנו להיות במעקב תמידי אחרי המשכנתה שלנו. לכן, כמו שהחיים שלנו הם דינמיים מאוד, כך צריך להתנהל גם עם המשכנתה שלנו, ולהיעזר בשירותיו של יועץ משכנתאות מקצועי ואובייקטיבי, אשר יכול לשפר באופן חד משמעי את איכות החיים שלנו. כאן במשרד הלחמי נכסים אנחנו עובדים עם מספר יועצי משכנתה מנוסים ומקצועיים, אשר עומדים לשירות הלקוחות שלנו, ונותנים יחס אישי ושירות אדיב ומקצועי. אתם מוזמנים לפנות אליי עוד היום, ולקבל ייעוץ ראשוני מקצועי וללא עלות. תודה לכם על ההקשבה.